ירושלים מאזן 4-2, קובן מאזן 2-4, הכל מוכן. חבוס טוב, היה טוב נגד ירושלים בארונה עם 15 נקודות. הנה הסל הראשון במשחק של איאן וויוקאס. ג'רלס עם הכדור, מוביל את ירושלים, 18 נקודות למשחק, ואמר עם הנקודות הראשונות של הפועל. הוא הרבה... ביורוליג, ביורוקאפ. אוסטוב, כדור נהדר, שוב בור בצבע של ירושלים. שוב ג'נינג, הלפרין משגיח עליו. לשלוש נקודות, נכנס. 17-6. רבע נוראי של הפועל ירושלים. ג'נינג מוריד את זה. זובקוב, בפנים, אנחנו כבר ב-23-6 לקובן. ירושלים שומרת על הכדור ויוצאת להתקפה עם ג'רס. אלפרין בפינה, ג'רס לשלוש, מדייק, מדייק. זוכרים שהיה 26, עכשיו 20-18. פבורין איתו בקו האחורי. והנה החסימה הזאת של ג'ונס, אבל יש נקודות. קווין ג'ונס. יופי, פיטרסון שלוש נקודות. עכשיו דייסון, ירושלים צריכה סל. לשלוש, בפנים, דייסו, יורד לחמש. אז הנה עכשיו הוא מחזיר. אמרנו עד הערב 4-24-3. אליהו מחביא את זה, סטודמאייר, סל ועבירה, האי של ירושלים. נכנס לעניינים, תקופה אחרונה. ג'רלס. ואיזה מעלה. זה מהלך של ג'רלס. הגיע ל-9. בואו נראה איזה מילה של ג'רלס, נחתי. והמחצית מסתיימת 42-35. עכשיו מה לעשות? אין הרבה זמן להתקפה. 6. תימור. ל-3. מפני. בר תימור. אם רצית נקודות של ישראלים, קיבלת. ג'רלס. לשלוש, מתייק. חוזרים לשחק, תימור מכניס, דייסון פנוי, דייסון חייב לקלוע ועושה את זה, שלוש נקודות. יורד ועולה, יורד ועולה. הנה עוד איבוד בדרך ל-10. שוב דו-ספרתי. נכון, 10. חבוס טוב. פיטרסון לאלפר. ג'ונס כל הזמן רוצה את הכדור לא מקבל. קינזי לבד, קולע ומוציא עבירה. קולינס, חודר, וואו, וואו, קולינס. כל המשחק שיגעו אותו, עכשיו הוציא את כל העצבים. סטודמאייר, קינזי, זורק, סל ועבירה. מאבד. כאן כניסות עם הראש בקיר של דייסון, ג'ני, איזה ערב, איזה ערב לג'ני. 20 נקודות. סובב, זורק, קולה. 88-68 לקובן. ירושלים מקבלת בראש ברוסיה, 20 הפרש. ערב רע מאוד, כמובן, וזה.